יש לנו שאלה פשוטה. אנחנו באמת אתמול ישבנו קבוצה של אנשים והחלטנו לפרסם את דעתנו שמן הראוי לקבוע את בית שבט ליום השנה למלחמה. ויש רמז יפה מאוד בתנ"ך. תרועם בשבט ברזל וככלי יוצר תנפצם. אז לא רק הקדוש מדבר על הפסוק הזה. בתהילים בתרועם בשבט ברזל. אנחנו השתמשנו במילה בשבט, בית שבט. תרועם בשבט ברזל, ככלי יוצר תנפצם, זה רמז יפה לזכור שזה בית שבט. זה תהילים בית? תהילים בית. פסוק? אני לא זוכר את הפסוק, אבל... לא פרק גדול. תרועם בשבט ברזל, כלי יוצר תנפצם, בשבט בית שבט. המלחמה התחילה בית שבט על עיראק. ההתקפה עלינו הייתה בגימל שבט, גימל דלת. זו הייתה התקפה של סדאם חוסיין עלינו. אנחנו צריכים לנצל את מלחמת המפרץ מאוד, כי פרשת השבוע, זה היה בפרשת בו. המלחמה התחילה ביום חמישי של פרשת בו. מה כתוב ברמב"ן פרשת בו? הרמב"ן אומר פרשת בו, מן הניסים הגלויים אתה מבין שכל הניסים הנסתרים. אין לאדם חלק בתורת משה עד שיאמין שכל מעשינו מקרינו, אין בהם טבע מנהגו של עולם. אין בו טבע מנהגו של עולם. אלא אם יעשה את רצון השם, יהיה לו יותר ברכה, חלילה זה ייתן לו עונש אם יעשה נגד רצון השם. מהניסים הגלויים צריך להיות, היה ניסים גלויים פה במלחמה. המלחמה הזאת הייתה... כל המלחמות הן רקטות, בטח שמצטערים על מה שנפטר, אבל מספר זה לא רלוונטי לגבי... בהחלט, אבל במלחמת המפרץ היה יותר בולט מהכל. למה? שם ראית בניין קרס על יושביו, ומתוך ההריסות יוצאים בני אדם. הבית נהרס ואנשים כלל לא נפגעים. אתה יכול לראות כאן בתמונות ש... התמונות כאן שאנחנו צילמנו, זאת אומרת, והכנסנו לספר, לא התמונה העיקרית. התמונה העיקרית הייתה בית קרס עד הרצפה, פתאום אתה רואה שיוצא החוצה בריא ושלם. ממש, בית עד הרצפה, ואדם הזה חי ושלם שם. הניסים היו נפלאים מאוד. כאן אתה, פה אתה רואה מה שקורה, סקאד אחד נופל, כל הרחוב נראה לי נראה. הניסים היו גדולים מאוד, ולכן אני חושב שפה יש בעיה גדולה, שאנחנו לא יכולים לזכור את הדברים, אני אסביר גם קצת את הניסים. החתם סופר אומר, פורים וחנוכה זה מדין תורה אסור. אומר, לעשות מגילה או לעשות הדלקת נרות, זה חכמים תקנו. אבל עצם הדבר, לזכור את הנס, זה חובה. א', יש פסוק שאומר, זכור ימות עולם בינו שנו דור ודור. תזכור ימות עולם. יש מצווה, לפי רב נכון ובסם אומר, הרי זה חיוב תורה, השאלה שאלו אותי, שאלה טובה, איזה מצווה זאת, איזה מצווה זה שייך? אז הסברתי, זה שייך לדעתי לי למצוות האמונה. לראות את הקדוש ברוך הוא בכל מקום, אנוכי השם אלוקיך אשר צאתיך מארץ מצרים, כמו שראית את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים, כך תראה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בכל ההיסטוריה. והמילה היסטוריה זה גם כן מילה פשוטה, אסתר קה. אם אתה כותב היסטוריה בתף, כמו שהרב קוק אמר לכתוב אותה, אז זה יוצא יפה מאוד. היסטוריה זה אסתר קה. הקדוש ברוך הוא כותבים עם תת. עם תת, כי זה לא עזית. בדרך כלל כל הדברים שהם בא מלא עזית, אנחנו עם בתת. אבל פה הוא אומר, צריך לכתוב בתת. אסתר קה, ההיסטוריה שלנו. אז החתם סופר אומר שיש מצווה לזכור את ה... כבר יש בגמרא בשבת דף י' ג', וזה כנראה מסביר לנו את הבעיה. אני אקרא את הגמרא בדף י' ג', תבין את הבעיה. למה לא מזכירים? יש כמה דברים שהם סיבות, אבל קודם אני אקח את הגמרא ואחר כך... עמוד עמוד? בית. י"ג עמוד בית. אני אקרא את הגמרא בשבת, ואני אנסה להבין קצת אחרת גם כן את הדברים.
פה אנחנו נצטרך להיכנס לדברים עמוקים. אבל קודם נקרא את הגמרא. הגמרא אומרת בג' עמוד ב' כך. תנו רבנן, מי כתב מגילת תענית? בואו נשים לב כבר למילה מגילת תענית ולא מגילת חגים. מה זה מגילת תענית? אותם החגים של בית שני שאסור לצום בהם ויש כאלה שזה לצום. כל הרשימה כאן, בדרבון. כשחכמים תקנו שאסור להספיד, יש כאלה שאפילו אסור להספיד, יש כאלה רק שאסור לצום. אז למה קוראים לזה מגילת תענית? נדמה לי אומר המהרש"א, המהרש"א שואל את השאלה הזאת, למה קוראים לזה מגילת תענית ולא מגילת חגים? זאת אומרת, התעניות שצמו בגלל הצרות, וזה הביא את הישועה, אז אנחנו מדגישים, כמו במגילת אסתר, אנחנו, זה מזכיר לנו את מגילת אסתר. מה עושים במגילת אסתר? לא רק שמחים, אנחנו עושים צום קודם. למה אנחנו אומרים שהם גם אז צמו? אנחנו צריכים לזכור גם את התעניות. לא רק את השמחה, את החג, גם את התעניות שצרנו, את הצרות שהיו, את התשובה שעשינו. מאוד חשוב לדעת, שצריכים לדעת את גם את התשובה שעשינו. תעניות. מי כתב מגילת תענית? אמרו חנניה בן חזקיה וסיעתו, שהיו מחבבים את הצרות. מחבבים את הצרות. מי מחבב צרות? מה רש"י? מה זה? חווים את הצרות, שנגעלים מהם, והנס חביב עליהם להזכירו. רש"י מעביר קצת את הפירוש, לא למקום הנכון, כמו שבמילים, אלא רש"י לומד פה הצרות שהביאו את הגאולה, אז זאת אומרת, אז יש פה קושי גדול. למה אומרים חווים את הצרות? צריך להגיד מחווים את הניסים ש... רש"י התקשה בזה. רש"י העביר את הפירוש קצת... לפירוש נוסף, לא למילים, לא לדיוק גם של המילים. כי אני אומר, המהרש"א או אחרים למדו, אני זוכר שהם אומרים, לא, מכוונים את הצרות. את הצרות, למה? נכון שהעיקר זה הישועה, אחר כך השמחה, אבל אנחנו גם מבינים שבלי הצרות אין הישועה. הצרות, גם אנחנו מכוונים את הצרות. מי שמחבב את הצרות, הוא מבין גם את הישועה, כמה היא חשובה. רק אחד שרוצה רק את הישועות, זה לא מספיק. צריך לראות את ה... צריך גם להבין את הצרות, לחבב את הצרות, כמו שלמדנו. שמחים בייסורים. הגמרא בשבת, בפחת, אומרת שמה. שמחים בייסורים. אוהב השם, שמחים גם בייסורים. עליו נאמר ירבה השם כצאת השם בגבורתו. הם אוהבים את הצרות גם. אמר רבי שמעון גמליאל, אף אנחנו מכבדים את הצרות, לא את הישועות, אלא הצרות, אבל מה נעשה? אם באנו לכתוב, אין אנו מספיקים, ולנו בארץ ישראל יש כל יום נס. יש מלחמת עמוד ענן, יש מלחמת עופרת יצוקה, יש לנו מלחמת יום כיפור, יש מלחמת ששת הימים, כל פעם בעלי ניסים. לפי הטענה הזאת, זה יהיה מטושטש כל העניין הזה, אם יקראו יום. אבל לכן, אני סבור שכן צריך לקבוע יום בגלל החלטה בסופר. לא לקבוע יום, הכוונה. לכן אנחנו דיברנו השנה, ואני משתדל כל שנה, כשמגיע התאריך של מלחמת המפרץ, לדבר קצת על הנסים. אז הוא אומר, אם באנו לכתוב, אין לנו מספיקים. דבר אחר, אין שוטה נפגע, אנחנו, אין, דבר אחר, אין בשר הבית מרגיש בישראל. אנחנו איבדנו את הרגשות. אני באתי לדפוס עם הספר שלי שבועיים אחרי המלחמה. אמרתי לו, תזדרז, כיוון שאחר כך ישכחו. אמר לי, על איזה מלחמה אתה מדבר? שבועיים אחרי המלחמה. מי זוכר היום את עמוד ענן, את מלחמת עמוד ענן? עוד לא עבר חודש. מלחמת עמוד ענן, מי זוכר? זה מה שהגמרא אומרת כאן, אין שוטה. רגילים פה בארץ, רגילים שכל זה, זה ככה, עוד, רגילים לנופמות שזה... זה מה שאומר רבי שמעון גמליאל, אם אנחנו רוצים לכתוב אין לנו אנחנו מספיקים. ואחר כך אומר יותר מזה, איבדנו את הרגשות. וגם פה יש סיבה אמיתית, יש יותר מדי ניסים יש כאן. אני אסך ונפלותיך שבכל עת יש כאן ניסים כל הזמן, אבל אף על פי כן, מלחמת המפרץ, הניסים היו מאוד גדולים. וחבל מאוד,
נשכח אותם. כי אין דבר כזה בעולם. לא היה, אני חושב, בהיסטוריה דבר כזה, שבית נופל עד הרצפה והאנשים לא נפגעים. ומה דיברו הטיפשים? הטיפשים אמרו, זה טילים ישנים, לכן הם לא הוגעים לאדם. רק עושים את הבתים עד הסוף ותראה. פה אתה רואה עד כמה הטירוף של בן אדם מגיע שהוא לא רוצה לראות את האמת. להגיד דברי הבל כאלה, שבגלל שהטילים ישנים לא נפגעו בני אדם, ראיתם את התמונה, איך שפיטיל אחד כמה בתים ברחוב נפגעו. ולהגיד את השטות הזאת, זה הרי מדהים, איך אפשר להגיד כאלה שטויות. אבל זו עובדה שאמרו את השטויות האלה. שאלו גם אישה אחת, כשהבית שלה נהרס לגמרי, שאל אותה כתב הטלוויזיה, נו, מה את אומרת על הנס שקרה? אז מה פתאום נס? אבל החיילים האמריקאים שבאו כאן, עם הפטריות, אמרו, כדאי לנו לבוא לארץ לראות את הניסים הגדולים האלה. הם הבינו מה זה נס. מי שמבין בטיל, ויודע מה זה 250 קילוגרם נפח חומר נפץ בטיל. יש 500. לא. אז הטילים שנורו היה רק 250 קילוגרם. יש 500, אבל זה לא זה. רק 250 קילוגרם. 250 קילוגרם זה פצצה אדירה. אתם יכולים לראות בתמונות כמה זה גדול הטיל. האדם נמצא שם, הוא עשירית מהטיל. בתמונות, אתה יכול לראות את התמונה של הטילים, זה פחד. איזה גודל זה? זה גודל של בניין. והנה, אז מה אנחנו צריכים ללמוד מזה? אני רוצה בעיקר היום להסביר מה הכוח של בן אדם, מה זה אמונה. מה זה אמונה? אמונה זה לשון חוזק. הוא רוצה להאמין או לא רוצה להאמין. זה יש כוח באדם, כוח חזק מאוד להאמין במה שהוא רוצה. עובדה היא, אלה שמשנים סיגריות וכבר חולים מהסיגריה נורא. הם מאמינים שהסיגריות בדיוק שישנו זה לזה לא יזיק להם. או אחד שחולה סוכר ואוכל עוגות או גבידה. הוא מאמין שגבידה זה לא יזיק לו. הוא מאמין. הוא רואה כל יום שמשהו אכל או שישן, זה עושה לו צרות צורות, אבל הוא משכנע את עצמו, וזו נקודה שמסוכן לבני אדם. אבל אני רוצה פה שאדם יכול לרצות לראות. אני, יש לי בעיה אמיתית, תשמעו טוב את הבעיה שלי. מדינת ישראל זה היה נס עצום. מי זוכר את זה מאיתנו? חילונים ודאי לא זוכרים ניסים. אף עוד בן גוריון אמר, מי שלא מאמין בארץ ישראל בניסים הוא לא ריאליסט. מי ש? לא מאמין בניסים בארץ ישראל הוא לא ריאליסט. זה בן גוריון אמר, שהוא רחוק. הוא גם ידע שהוא, בגלל שהיה מנהיג, הוא שם לב שהדברים שקורים זה לא לפי הטבע, לא לפי ההיגיון, אלא זה כוח עליון עושה את כל הדברים האלה. אפילו הוא הבין, אבל הוא נשאר בן גוריון. לא חוזר בתשובה. יש כאלה שאמרו, זה היה טירוף. יש מאמר, ממש מאמר מטורף, אומר, אם זה נכון שזה ניסים, אז אנחנו צריכים לחזור בתשובה. אז לכן זה מסוכן להגיד שזה ניסים, הוא לא רוצה ל... מי שלא מאמין שיכול? הוא אמר, מי שלא מאמין בניסים בארץ ישראל הוא לא ריאלי, שים לב את התרתי זה סתרי. תרתי זה סתרי, אבל מי שלא מאמין בניסים, לא ריאליסט. בכל זאת, מה קורה? יש כאלה שהם... נראה לכם כמה דווקא... זה חשוב מאוד להבין את העניין הזה. אקרא לכם פה קטע. שלשום, אני אקרא לכם מי"ג באדר, יום אחד לפני שנגמרה המלחמה. טיל הסקאד שנחת על מחנה צבאי אמריקאי לא רחוק מדהרן שבסעודיה הבהיר הבהר היטב מה המשמעות של הטיל האימתני
פגיעה ישירה שלו בבניין בו שהו חיילי ארצות הברית הביא להתמוטטות הבניין, למותם של 28 חיילים ולפציעתם של כ-100 אחרים. הפטריוט ששוגר ליירט את הטיל התפוצץ באוויר והחטיא את מטרתו, התוצאות ההרסניות לא יכלו לבוא. שלשום פרסם אחד מעיתוני הצהריים מכתב למערכת. תחת הכותרת, אין כאן שום נס. כותב המכתב תוקף את קרבניטי העדה החרדית הרואים בפגיעת טילים משום נס. לא חלפו 24 שעות ואותו עיתון מכתיר את מאמר המערכת שלו במילים, נס גדול היה פה. בינתיים, לא, הוא לא חזר בתשובה. אפילו בתוך אותו מאמר הוא מוסיף, נקווה שמזל ימשיך לשחק לנו גם לאבא. נס ומזל הם לדידות, מילים לרדפות. אבל אין איש אינו יכול להתעלם מעובדה שטיל אחד שווה 28 הרוגים, כמה שווים 39 הרוגים. אז זהו אחד מהדברים שחשוב מאוד ללמוד את הסוגיה הזאת. למה? אומר רב נחמן מברסלב, אומר דבר חשוב, דע כי עיקר הגלות אינו אלא בשביל חסרון האמונה. עיקר האמונה, מבחינת תפילה, מבחינת ניסים, אינו אלא בארץ ישראל. פה בארץ ישראל באמת כל הזמן רואים את הניסים. כמו שנאמר, שכון ארץ, זאת אומרת, תשכון בארץ וראה אמונה. אם אתה שוכן בארץ ישראל, אתה רואה את מלא אמונה. ושם עיקר עליות התפילות, כמו שנאמר, זה שער השמיים. ובשביל זה, כשפגם אברהם במעדה, אמר בראשנה, אז בזה פגם בירושת הארץ של בחינת אמונה, בחינת תפילה, והיה גלות מצרים. אז אנחנו צריכים לזכור את העניין הזה, אנשים לא פשוט לראות את האמת. לראות את האמת, אני אומר ראשית כל גם להיום, ביחס למה שאתה שואל על היום, למה אנחנו לא מזכירים, אז אני אגיד לך, יש בעיה גדולה. אנחנו קוראים עיתונים. יש ספר ויש עיתון. מה ההבדל בין ספר לעיתון? בעברית זה מסמל מאוד יפה. הספר תמיד מספר. מה זה עיתון? זמני, עד. העיתון אין לו קשר בין האתמול למחר, הוא רק משקף את הרגע. כשהייתי נוסע לנתניה, נגיד שיעורים בצהריים, הייתי עולה לאוטובוס, לא ראיתי אנשים, הייתי רק עיתונים, כולם מחזיקים עיתון. כשירדנו בתחנה המרכזית של נתניה, לא ראיתי ספסלים. למה? גמרו לקרוא את העיתון, אז כל הספסלים היה מכוסה בעיתון. עיתון זה בדיוק את הרגע, לא אתמול ולא מחר. ספר זה קשור פרק אחד לשני, אנחנו מחזיקים אותו בארון, קוראים בו עוד הפעם, ספר הוא תמיד מספר. נשאר סיפור, מספר לנו. אנחנו חיים בהרגשה של עיתון, זה גם אחד הבעיות. חיים את הרגע. יש כל כך הרבה אינפורמציה. כל יום יש חדשות. כשאני הייתי צעיר, היה מלחמת עולם. חדשות היו כל שעתיים וחצי בערך. מלחמת עולם היה. כל שעתיים וחצי. במלחמת ששת הימים, נהיה חדשות כל שעה. היום יש מבזקים כל חצי, רבע שעה, חצי שעה. שעה. מבזקים לא, יש כל חצי שעה. מבזקים? יש לך כל חצי שעה. המאורעות כל כך מהירים כל כך, עד שזה מטשטש את האדם. כשאדם חי עם את העיתון, אז הוא לא חי את הספר. כדאי לזכור את ההבדל הזה בין העיתון לבין הספר. יש ספר ויש עיתון. אנחנו חיים בחיי העיתון. כיוון שאנחנו חיים בחיי העיתון, אין לנו את הספר. ריבוי הניסים גרם לכך שאנשים, אני כותב בספר, ריבוי הניסים גרם לכך שאנשים שאינם רוצים לראות את הנס, התחילו להסביר שהטילים האלה מיושנים, לכן אינם מזיקים. זאת מתוך התעלמות הנזקים החמורים למבנים ולרכוש. הנה ממש בסוף המלחמה, נורא טיל עבר סעודיה ויובט, וכל זאת שבר בן נפל על המבנה שבו שכנו חיילים אמריקאים ונהגו קרוב ל-30 חיילים ונפצעו קרוב ל-100. אז הוא בראה למפרע מה גדול הנס. ריבוך השאיר את הסעודיה כדי שנבין את זה, מה שהיה. אבל מה אני אעשה? זה לא פשוט. נחמן שי, היית פה בארץ?
מה? במלחמה הייתה בארץ. במלחמת נפרץ? כן. באנו באותו מלחמה, באמצע מלחמה. אז היה נחמן שי היה דובר צה"ל. אז הוא אמר, גם מי שלא האמין, אתה מאמין. היו כאן מקרים שבדרך הטבע אין להאמין אותם. אי אפשר להאמין אותם. אבל השאלה הגדולה היא, אמונה זה רצון להאמין. ככה אני מפרש. יש לי פירוש של, שלי בזה, זאת אומרת, מה זה אמונה זה חוזק. למה? הרבנים שלנו אומרים, מה זה אמונה? במקום שהשכל לא יכול להבין, אתה צריך להשתמש באמונה. זה לא סותר את השכל, אבל השכל הוא מוגבל. אבל הוא צריך לדעת שיש גם אמונה. יש אמונה, הכוונה זה נגד הנצרות. הנצרות אומרת שאמונה זה מקום שזה נגד השכל. אז הכוזרי ורב סיידר אומר, התורה לא חיברה אותנו אף פעם להאמין נגד השכל. כמובן שיש דברים שהשכל לא יודע אותם, לא יכול להבין אותם, אז אנחנו משתמשים בכוח אמונה. אני רוצה לומר שאמונה זה הכל, זה בא לומר לאדם את ה... אם הוא רוצה או לא רוצה. זאת אומרת, הוא יכול להאמין. זו עובדה שהוא מאמין שהסיגריה לא תזיק לו. הוא מאמין שהעץ והאבן, מה היה בסין, אם אתה היית עוד ילד אולי, לא נולדת אז. אמרו שמי שקורא את הספרים של מאו, הוא חולה, הוא נהיה בריא. אמרו שברפת קראו את הספרים של מאו, זה פרות נתנו יותר חלב. אמרו שהצליחו לקרוא עם הספר של מאו, הצמיח שערות לאנשי עם קרחת. ואנשים האמינו. כמו שמאמינים, שמים אוכל לפסל. בזמן אברהם אבינו, מי אברהם אבינו עד היום? עד היום יש עוד אנשים כאלה שמאמינים בחתיכת האבן הזאת שהיא פסל, שיש בה כוח אלוהי חלילה. אתה רואה שבני אדם יכולים להאמין שטויות שהם כמוהם. אז אני אמרתי ככה, מי חכם ישמור אלה דיבור אחד להשם? רק מי ששומר את הדברים, זוכר את הדברים כמו ספר ולא כמו עיתון שחי את החיים רגע, אז להתבונן לך זה השם. מי שחי כעיתון, הוא לא יכול להתבונן, כי הוא כל רגע יש חדשות אחרות. הוא מפנה את תשומת הלב שלו כבר לחדשות החדשות, וזה כבר מה שהיה קודם ולא עובדו. אני אקרא לכם פה קטע, שתבינו מה היסוד של אמונה. תשמעו טוב את הקטע הזה. אחד, האם היה נס, היא עתה לא. אחד העיתונאים, אני לא רוצה להזכיר את שמו, בגלל שכאלה שטויות הוא כתב, אני אגיד, אני לא אזכיר את שמו. כתב אחד העיתונאים בצהריים מאמר בלע נגד עניין הניסים שרבים מאוד מתפעלים מהם. תחת הכותרת המגוחכת, ישראל בתר באגה, הוא תוקף את ראשת הנס שארזה ברבים, ובין דבריו כתב, מזה שבועיים ימים אני שומע קולות מוזרים מכיוון החרדים בבני ברק. דומה שאין הם מצליחים להסתיר תחושה דקה של צדקת דרך, שגורמות להם הפגיעות שסופגת רמת גן השכנה. אמנם טרם עלו על הגגות לריאד, פלסטינאים כן עלו על הגגות לריאד כל טיב. אבל אמרו בפירוש שרמת גן חוצרת מה שזרח, גם היה הפגנה בעד החזיר. אחד העבדים של העיר האשים את החזיר שהוא על ההפגנה נגד חוג החזיר עוד לפני המלחמה. שם היה לפני המלחמה, עכשיו כך אומר. ללא הערב הם נוברים בהריסות ומחפשים שם מעשי ניסים, נפלאות וברכות. אורי זוהר אמר לנפגעי הטילים שנבחרו על ידי השם לראות את גודל ידו. אנשי אגודת ישראל טוענים שאמירת הטילים הכישה לכאן את הצבא האמריקאי להילחם את מלחמתנו. בדברי הקסל, העולים מבני ברק לא היו מטרידים איש ואולי התחילו לדבוק גם בציבור החילוני. ראש הממשלה, שמעולם לא הצליח לספוג עד תרי"ג, קבע שאנו עדים לנס גדול. כתב טלוויזיה, נרגש שעה ניצולה על רגע הריסות ביתה, אם אין נס פורה שירה אף נס? לא יכולנו לצטט את כל דברי הבלע של גלור כלפי השמיה, אבל אני ציטטתי שתבינו כמה זה תלוי באדם אם הוא רוצה או לא רוצה. ויש לנו פה בעיה אמיתית, גם אנחנו לא רוצים לראות את הניסים. זה הבעיה שלנו, ואני אסביר לכם. אנו מתוסכלים מאוד. היה כאן ניסים נוראים. כמה מדינה עמדנו במלחמת העצמאות,
נגד חמש מדינות ערביות עם נשק, עם צבא. אבל חמש לא שבע? בעיקר שבע היה, אבל העיקר זה חמש, העיקריות זה חמש. מצרים, סוריה, ירדן, לבנון ועיראק, זה היה העיקר. ערבים בארץ, גם כן איזה פלסטינאים בשש. ומי עוד עזר להם? היה סודן, חיילים סודנים גם, עזרו למצרים. לא זוכר איפה שבע יש. שש, חמש אני יודע, חמש כזה בעיקר. על כל פנים, אנחנו בבעיה. אם זה ניסים, אז איזה תקופה אנחנו נמצאים בה? האם זה תקופת המשיח או לא תקופת המשיח? זה הבעיה שלנו. אנחנו עדיין מפקפקים מה הקדוש ברוך הוא עשה פה. מצד אחד אנחנו שומעים את סאטמר, שסאטמר אומרים, זה מעשה שטן. אנחנו לא מאמינים שהשטן יושב על כיסא של הקדוש ברוך הוא ועושה ניסים, אבל זה צמצם את ההתלהבות שלנו מהניסים. זו עבודה קשה שלנו כאן. להתעלות מעל החשבונות, פוליטיקאים, פרשנויות פוליטיות לדברים, זה מפריע לנו. ברגע שאתה שומע שאנשים מאמינים וגדולים אומרים שזה מעשה שטן, אתה מתבלבל. אתה לא רואה את ה... אני זוכר שהם כתבו ספר שלם על מלחמת נגד מלחמת ששת הימים, נגד הניסים, על הגאולה ועל התמורה, חוברת של חסידי סאטמר שיצא, פירו וגידו כלפי שמיים, לדעתי. הם הסבירו שצה"ל הוא חזק והוא עשה את הניסים. חירו וגידו כלפי שמיים, אבל הם עשו את זה. הם האמינו שככה הם מצילים אותנו. אם אנחנו רואים שזה ניסים, אז זאת אומרת שכאן הקדוש ברוך הוא שותף גם כן למדינה ולדברים האלה. זה הבעיה האמיתית שלנו. איך מתגברים על הבעיה הזאת? לכן אנחנו מטושטשים. אילו היה לנו ברור, אני חושב שהיינו עושים ודאי ימי זיכרון לכל הניסים שקרו. אבל היות וזה מבלבל אותנו, האם זה ניסים, האם זה מעשה שטן, אנחנו עומדים מהצד. כמו שכתב לב אברהם, יש ספר בשם לב אברהם, יהודי בארצות הברית, היה רב באמריקה, שכחתי כרגע את שמו, אני מתיק את זה בספר שלי, את הספר של לב אברהם, ושמה יש הסכמה של שני אנשים גדולים, רב ישראל מבלץ על המאמר הזה בפרט, ורב ראובן גוזובסקי, חתנו של רב אורבר, שהיה גם כן איש מחשבה גדול. אני מסכים איתו, מה הוא כותב שם? הוא אומר, מה אתה יודע? איך אתה יכול להגיד? אתה יכול להגיד שהתחלת את הדיגוי אלה, מי אמר לך? אחר כך הוא מביא את השיטה השנייה, שזה מעשה שטן, מי אמר לך? אז מה אנחנו עושים? הוא אומר, אנחנו עומדים מהצד, ואומרים, איני יודע. כתוב בגמרא במסכת ברכות, למד לשונך לומר, איני יודע. תלמד את עצמך לומר, אני לא יודע. מה זה ללמד? לא יודע, זה לא יודע. הגמרא הרמב"ם מביא, שאם אדם אומר בדיין, אני יודע, הוא לא צריך להסביר למה הוא לא יודע. הוא לא יודע. אם אדם לא יודע, זה יכול להיות כמה וכמה זמות. הוא לא צריך להסביר את עצמו. הוא מיד מפסיק להיות דיין, צריכים להביא דיינים אחרים בקומו. אבל הוא לא חייב להסביר את עצמו. אבל כאן כתוב, למד לשונך לומר, אני יודע. מה זה ללמד? הוא אומר, בגלל שיש כמה צדדים, יש ראיות לכאן, יש ראיות לכאן, ואתה צריך להחליט שאתה לא יודע להחליט. זה מה שנקרא למד. אפילו שכבר למדת ואתה התבוננת, אתה צריך להסכים שאתה לא יודע. כך הוא טוען על מדינת ישראל. כך הוא טוען על השואה, כך הוא טוען על מדינת ישראל. למה, מה זה? הוא אומר, אנחנו לא יודעים. זה גורם לנו שהיום, שאנחנו לא מבינים, הבלבול הזה, שהוא אומר, בגלל שיש שני צדדים, אז אנחנו יודעים מהצד, אנחנו רואים שבע, תעשה לא לכאן ולא לכאן. אז מילא זה גם, אני חושב שמה שהוא אמר, זה בדיוק משקף את הבעיה שלנו. לכן אמרתי לך שיש כאן בעיה עמוקה, לעומק, למה אנחנו לא עושים זכר לניסים? כי אנחנו לא יודעים איך לחשיב את הניסים האלה. אם נתפעל מאוד בגלל הנס, אבל אני זוכר מה שרוחזקאל לוינשטיין והרב קנימן, זכר צדיק לברכה, שניהם מתפעלים מאוד במלחמת ששת הימים, הניסים. רב חזקאל לוינשטיין אמר, אולי זה הכנות המשיח. הניסים שקרה לנו בששת ימי הגמר, צריך לדעת שזה כל הקדוש ברוך הוא. זה לא מעשה שטן, זה הקדוש ברוך הוא עושה, וצריכים לחיות את הניסים. אבל אנשים שומעים לכאן ולכאן, אז הם נשארים מבולבלים. אז הם לא עושים כלום.
חושב שזה הבעיה המרכזית שלנו. איזה תקופה אנחנו נמצאים? אבל אם היו רואים את המצרים, אני בטוח שהקבוצה מאחה איתנו, אז כמו שבחץ קדם יש לי להתאם מהניסים, היה מתאם עוד יותר, כי הוא כל הזמן אמר, כולנו רואים שזה ימים את המשיח, כך כותב יוכל ישראל, הוא עדה לזמנו, שעוד לא ראינו את כל הניסים הגדולים. אני לא להגיד שמשהו, מה זה מעשה שטן, שאחרי חטא אדם הראשון, בכל מעשה, יש חלק יצרה, ויש משהו טוב, ויש יצרה בפנים. גם באותו מעשה נמנה, יש חלק טוב. השאלה מי עושה את הניסים, אם הקדוש ברוך הוא עושה ניסים לטובתנו. יש ביטוי בגמרא, יש ביטוי שמישהו אמר למורה, זה לא המורה אמר, אמר זה למורה, וכי הקדוש ברוך הוא עושה ניסים לשקרן, זה ביטוי שאדם שהיה מויסר, בסוף הוא הרגו אותו בגלל מויסר, אמר למורה, המורה שם אמר מילה והציל את עצמה במילה הזאת. אז אמר, הקדוש ברוך הוא עושה ניסים לשקרן? הוא שאל אותו, איך הקדוש ברוך הוא עושה ניסים לשקרן? מזה הם לקחו יסוד, שאם הקדוש ברוך הוא עושה, הם שכחו שכתוב בספר מלאכים, שהקדוש ברוך הוא עשה חסד גדול לעם ישראל בזמן ירבעם השני. היה שני ירבעם, היה ירבעם בן נבט והיה ירבעם בן יואש. בזמן ירבעם בן יואש, הקדוש ברוך הוא עשה שכבש את ארץ ישראל יותר מאשר יהושע כבש. הוא החזיר לארץ ישראל יותר מיהושע. אז שם רואים שהקדוש ברוך הוא עושה גם, כתוב שם עשה רע בעיני השם. הוא היה לא בסדר, היה רע בעיני השם, ובכל זאת הקדוש ברוך הוא עשה לו ניסים, שהוא יקבש את ארץ ישראל. מי סיפור, מי בראש, בגן עדן? זה ירבעם בן נבט, מישהו אחר. אמרנו ירבעם בן יואש. ירבעם בן יואש, כתוב, הוא החזיר מלבור חמת עד נחל מצרים, את כל ארץ ישראל כבש. והנה, הוא לא צדיק. אז הקדוש ברוך הוא עושה בשביל עם ישראל. השאלה בכלל, מה זה מעשה שטן? הקדוש ברוך הוא, מה זה מעשה של מישהו חוץ מגלל? אמרתם לדברי כפירה. שהרגע שהאדם אומר מעשה שטן, הוא פיתר את הקדוש ברוך הוא מכיסא הכבוד, ויושיב את השטן על כיסו. זה כפירה. הם נכנסו בכפירה לדעתי. הם נכנסו פה בגלל שהם רצו להציל אותנו מכפירה, הם נכנסו בכפירה יותר חמורה. זה זורק, מה שחז"ל קוראים לזה זורק אבן למרקוליס. כל מי שמלמד תלמיד לשנו הגון, חז"ל השתמשו בביטוי מעניין מאוד, כאילו זורק אבן למרקוליס. מה הרעיון? הרי עבודה זרה של מרקוליס זורקים עליה אבנים. הוא לוקח אבנים וזורק, אומר, אני רוצה להרוס את המרקוליס. זורק אבנים. אומרים לו, לא, זה עבודתה. אתה חושב לעשות דבר טוב, לזרוק עליה אבנים, אבל זה לא נכון. זה עבודתה. לכן לפעמים אדם עושה מעשה טוב, והמעשה הטוב הזה עושה רע יותר גדול. עצם הדבר שאומרים נושא שטן, הם מכניסים כפירה בליבות האנשים. הם רוצים להציל אותנו מכפירה, הם מכניסים אותנו לכפירה. זה נקרא בדיוק מה שזורקי אבן למרקוליס. הוא זורק עליו אבנים, אבל זה עבודתה. זה מה שחזר אמרו לגבי הדבר הזה. זו בעיה לא פשוטה, העניין הזה. אז אנחנו נמצאים בדילמה גדולה מאוד. תסתכל, מגיע יום עצמאות, אנחנו שמים לב. מגיע י"ז בכסלו, הכרזת המדינה, בא מישהו שם לב. י"ז מה? בכסלו, יום הכרזת המדינה, באו"ם. מגיע ט"ו באייר, בחשוון, מישהו שם לב להצהרת בלפור. אנחנו מתוסכלים, כי אנחנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא כאן עשה. וזה אחד הדברים, ואולי זה מציל אותנו מתביעה גדולה. הרמח"ל אומר, למה אין לנו בית המקדש? אומר הרמח"ל, אם היה לנו בית המקדש והיינו נשארים עם המדרגה שלנו, היום אוי ואבוי היה לנו. זו הייתה תביעה נורא חמורה עלינו. אומר הרמח"ל, זה לא רק עונש, זה חסד. מה שהקדוש ברוך הוא לקח את בית המקדש מאיתנו, זה חסד גדול, זה לא רק עונש. כי אם בית המקדש היה איתנו, ואנחנו ממשיכים בכל השטויות שלנו כמו שהיום אנחנו נוהגים, אז התביעה הייתה נורא עלינו. ככה אני חושב שאם הקדוש ברוך הוא סגר לנו את העיניים שנבין נכון מה שקורה כאן, זה גם כן כמו בית המקדש שנהנינו איתנו. כי הרי ניסים היו נוראים. איך אנחנו יכולים להמשיך להיות קטנים כמו שאנחנו היום? אני זוכר את הלוויה של רב לייב מאלין. רב לייב מאלין. היה מגדולי תלמידי מיר בשנגחאי. מתו בתקופתו איזה 12 תלמידים של מיר, משנגחאי. בגיל יחסית צעיר, 60 ומשהו. משהו כזה היה.
אז הלוויה יצא מפונוביץ', אני הייתי שם בלוויה, קבלתי איזה מפונוביץ', ורוחץ גדול משתיים צעק. אתם ראיתם! אתם ראיתם את הניסים הגדולים, ניצלתם בשנחאי, הקדוש ברוך הוא רצה ממכם שלא תהיו אנשים רגילים, שתהיו מיוחדים, מיוחדים, מיוחדים. זהו, במקום להספיד, הוא צעק. הוא טבע את, את הכל. זה אני חושב שקדוש ברוך הוא מרחם עליהם, שעשה לנו טשטוש כזה בראש. מצד אחד צועקים לנו איזה מעשה שטן, מצד שני איזה ניסים גלויים, הקדוש ברוך הוא כאילו מתגלה לפנינו, ואז היינו צריכים להיות אחרת. אז אולי זה חסד של הקדוש ברוך הוא שלנו מבולבלים. לפי רמח"ל אפשר להגיד כך. או אפשר להגיד שזה עונש, שהקדוש ברוך הוא זה הסתרת פנים, ואנוכי אסתר הסתר פנים ויאמר. זה הסתרת פנים שמרשה להשמיע דברים מבולבלים כאלה. שטן, מעשה שטן וכדומה. אז זה, אני לא יודע אם זה עונש או חסד, יש בזה גם עונש וגם חסד. מצד אחד זה חסד שאנחנו לא יודעים, כמו שהרמח"ל אומר, שלא כל הזמן בית המקדש. מצד שני זה עונש, כמו שכתוב, אנוכי אסתר עשרה פניי ביום ההוא. זה אחד מהסתרת פנים, שאנחנו לא מבינים מה שקורה כאן. כאלה ניסים גדולים, אנחנו לא מבינים מה שקורה. אולי זה בכלל מה שחז"ל אומרים, שיש שיטה שסוברת שמשיח בה בהיסח הדעת. מה זה סך הדעת? סך הדעת הכוונה שקדוש ברוך הוא לא נותן לנו להבין את המשמעות של הדברים שלפנינו. אז זה בכלל הסך הדעת. כי גם פה, שקדוש ברוך הוא הראה לנו את החסד שמרחם על ארץ ישראל, זה הרי חסד עצום. וצריך לראות את זה כמו הכנת למשיח. ואם אתה לא רוצה לראות את זה הכנת למשיח, אתה רוצה לראות את זה שזה הפוך כמו סאטמר טוען שזה מעכב את המשיח. הם טוענים שכל... הם מביאים ראייה מהגמרא. הגמרא אומרת, אין בן דוד בעד שתכלה מלכות הזלה מישראל. אז אם יש כאן שלטון, זה מעכב את המשיח. הם רואים בזה עיכוב למשיח. על הצהרת בלפור, מה אמרו? איך הם התבטאו על הצהרת בלפור? הם קראו לו בל פאור, אבי דזורי. במקום בלפור הם קראו לו בל פאור, הקנאים. אז... יש פה שאלה אם זה עונש או שזה חסד, אני לא יודע לענות לכם, אבל יכול רק להציג בפניכם את העובדה שזה מטושטש אצלנו לגמרי, ולכן זה אחד הסיבות שאנחנו לא מתפללים לא מיום עצמאות, לא מיום עצמאות, לא מעניין את העצמאות, הכרזת המדינה באו"ם, כל מיני דברים גדולים, מלחמת ששת הימים, מלחמת יום כיפור, הניסים הגדולים, יושב ראש מטות נאט"ו, נונץ, אמר, זה היה נס גמור, מה שהערבים לא הגיעו לתל אביב במלחמת יום כיפור. לא היה מה שיצור אותם, שברו את כל קווי ההגנה שלא היו מוכנים למלחמה. אנחנו לא היינו מוכנים למלחמה. הם פרצו את כל קווי ההגנה של ישראל. לא היה טנקים שנסעו לתל אביב, לא היה מה שיצור אותם. אמר, זה רק נס היה, שהם לא הגיעו לתל אביב. אומרים, לפעמים אומרים שבאותו רגע, אז מדינה ישראל אתה, ככה פותחה את כל הנשק האטומי ושככה הם פחדו. שטויות, הבלים. לא נכון. זה לא נכון. זה היה נגד רוסיה, היא אמרה. כשרוסיה רצה להתערב, אז היא הגיעה את רוסיה שיש לה גם אטום. זה היה משהו. אבל לא, הרבים לא התייחסו לזה בכלל. הנס היה שהערבים לא האמינו שהם ינצחו כל כך מהר. אז הם לא התכוננו, לא היה להם תוכנית לכבוש את ארץ ישראל ביום אחד. זה אומרים שזה היה הנס כאן. שהערבים לא האמינו שהם יכבשו כל כך מהר את ארץ ישראל. אם היו פשוט תוכנית לכבוש את כל ארץ ישראל ביום אחד, היו עושים את זה. כי לא היה מה שיצור אותם. אז הם כבשו את ה... קו הראשון, חיכו, בינתיים הצלחנו כבר להתארגן, להביא קצת את הטנקים שלנו, את הנשק שלנו, את המינויים. זה קצת הסבר בדרך הטבע. אם רוצים למצוא את הנס בדרך הטבע, אז הנס היה שהם לא האמינו שהם ירבשו את ארץ ישראל ביום אחד. אם הם היו מאמינים שיכולים לרבוש בארץ, רק להמשיך לנסוע עם הטנקים לתוך תל אביב, וכל המקומות האחרים, אז לא היה מה שיצור אותם.
טוב, זה לא משנה, אני הסברתי לכם למה אנחנו היום לא זוכים את הניסים, כי אנחנו מגולבלים, לא יודעים מי עושה את הניסים. חסר לנו את ההבנה בגלל שני הצדדים שאנחנו... אבל לא יודעים, אומרים פעמיים בשמה, אומרים בעלי מלחמות. נכון, נכון. אומרים שסתם בעלי מלחמות. פעם אחת ביום אנחנו נגבל, בבוקר. בבוקר, נכון. אבל כשאתה שומע אנשים חשובים, דברים שמבלבלים, אז אתה מתבלבל. כן, זה מה שבי... זה מבלבל אותנו. תלבל אותנו, ולכן זה לימוד זכות, או שזה תרגום של עונש. אני לא יודע איך להסביר את זה. לימוד זכות זה רמה, זה על פי הרמח"ל, שהוא אומר שלקחו לנו את בית המקדש כדי שאנחנו לא נתבע למה אנחנו לא בסדר. צד שני, כתוב אנוכי אסתר עשר פניי ביום ההוא, זה עונש, שהקדוש ברוך הוא סגר לנו את העיניים, זה לא מאפשר לנו להבין מה שקרה. אז אמרנו כאן, אנחנו נמצאים, זה הסיבה לדעתי, האמיתית, למה אנחנו לא זוכים את זה. חוץ מה שאמרתי קודם, בגלל שיש כל כך הרבה ניסים, זה מטשטש את ה... אנחנו חיים בתקופה של עיתון ולא לא תקופה של ספר. לא, אז גם ההסבר השני, נכון. יש לנו כאן שני הסברים. או שזה הסתרת פנים כעונש או כחסד, או בגלל שפשוט מאוד הרגשות שלנו קהו כמרוב ניסים. שגרה של ניסים גורמת, כל שגרה גורמת לבן אדם חולשת הרגשה.